בעשורים האחרונים האזרחים ייהנו מחברת חשמל מקצועית יותר, יעילה יותר, איתנה יותר, ובעיקר חברה שתפעל בשוק תחרותי אל מול יצרני החשמל הפרטיים. גם לאזרחים מגיע ליהנות מתחרות שבסופו של דבר תביא גם להוזלה במחירי החשמל. הרפורמה הזו היא בשורה גדולה גם לחברת החשמל ועובדיה, ותסייע לחזק את החברה לשנים קדימה. במסגרת הרפורמה תופסק הטבת החשמל חינם, וזאת הטבה שלא מתאימה למציאות הציבורית של ימינו, ולאלה שמהיום ייקלטו לא יקבלו את ההטבה הזאת. התאמנו את משק החשמל הישראלי לאתגרים שעומדים בפניו בעשורים הקרובים. דאגנו גם לאיכות הסביבה ובריאות הציבור. הרפורמה מאפשרת ביתר סט לצמצם ואף לבטל את השימוש בפחם, שהוא אחד ממוקדי הזיהום והתחלואה הגדולים באזורים חדרה ואשקלון. עכשיו ברפורמה הזאת כל אחד לקח על עצמו ויתורים קשים. גם אנחנו, גם משרד האוצר, גם משרד האנרגיה, כל אחד לקח על עצמו ויתורים קשים. אני חושב התמונה בכללותה היא תמונה טובה מאוד לאזרחים. כי בסופו של דבר הרפורמה הזאת תביא באמת למשק חשמל יותר יעיל, יותר טוב, יותר מוצלח, עם שירות יותר טוב, בסופו של דבר להוזלת מחירים, ואני חושב שהאזרחים יראו פה ברכה מעשייה משותפת של משרד האוצר, משרד האנרגיה וההסתדרות.